גוד מורנינג. ברוכים הבאים לאירוע סיום של האקסלרטור דהי אשדוד עונה שמינית. Welcome to the Hive Ashdod number 8 demo day. אנו נרגשים לראות את כולכם בקהל. תודה שהצטרפתם אלינו. שמי איזבלה פיליפוב, אני מנהלת את תוכנית האקסלרטור, ואני אנחה את האירוע היום. My name is Isabella Filipov. I am the Hive Ashdod director, and I will be your host for today. אנחה את האירוע בעברית ובאנגלית לסירוגין. אני יודעת שיש פה אנשים בקהל שאינם דוברי עברית. So the event will be hosted in Hebrew and English alternatively. אנחנו נרצה לפתוח את האירוע עם דברי הברכה של השותפים לפעילות שלנו. We would like to open the open with welcoming notes by the partners of the Hive Ashdod Accelerator. אני אשמח להזמין את ישראל הרשקוביץ, מנהל מעוף אשדוד, לבמה זו, לשאת את דבריו.